היי, אני לנה מיינארט, וכמו שאתם רואים, אני בחלל. כי היום אנחנו ממשיכים לשחק בסימולטור בלונים. קיצור, בפרק קודם פתחתי את האזור הזה. והיום אנחנו ממשיכים להעיף דברים לאוויר. והנה, תראו, המשקל של הקונוס הזה כאן בשלב הזה הוא 15,000. וואו! קיצור, כמו שאתם רואים, הוא מכניס לי המון כסף, כמעט 3,000 כל שנייה. ואגב, אפשר לטפס על קונוס ולעלות יחד איתו, כי ככה לא רק הקונוס ירוויח כסף, אלא גם אני, כי אני הולכת לעלות לאוויר, כן, סתכלו, סתכלו. אז זאת אומרת שעכשיו אנחנו נעשה כסף עוד יותר מהר? תראו, יש לי כבר 126,000 דולר. 130! מצוין! טוב, ובואו נעלה עד ל-250, אחרי זה נרד למטה, ואתם יודעים למה אני רוצה לרדת למטה? כי אני רוצה לקנות אפגריידים. יש לי כבר 150,000 דולר, וזאת אומרת שאנחנו באמת נוכל לקנות הרבה אפגריידים. אולי להוסיף בלון חדש, שהולך להרים משקל יותר גבוה. בטח גם נוכל להוסיף מהירות. קיצור שווה. וכמו שאתם רואים, אנחנו כבר בגובה 300. אבל אנחנו בכל זאת הולכים לפוצץ את הבלון. איך אני מתפטרת ממנו? הנה, זהו, נפלנו למטה. ושימו לייק לסרטון, תנו את האגודלים שלכם בבקשה, תתמכו בי. אז יאללה, אני מוכנה לקנות אפגריידים, איפה קונים אותם? יש פה חנות, נכון, החנות היא כאן, אצלי בתפריט. ותכלס, תראו, אפשר גם להוסיף זמן, ב-50,000 יאללה, הוספנו. גם להוסיף כוח, אז זאת אומרת שעכשיו בלון הולך להתפוצץ רק אחרי 28 שניות, כל בלון מרים משקל של 2,000, וגם בואו נוסיף מהירות, כי כמה שיותר הוא עולה, ככה יותר מהר אנחנו מקבלים גביעים. והנה יש לי גם פרס, בסדר, כמעט 3,000 דולר, ובעוד דקה וחצי אני הולכת לקבל גביע, מצוין, באמת שווה, ואפשר בבקשה לקנות בלון? אני רוצה לחדש גם בלון, כן, תראו! ואני יכולה לרכוש אפילו את הבלון הצהוב הזה בלי לבזבז כסף על כחולים, ירוקים. קיצור, קונים את הצהוב. וכמו שאתם רואים, הוא מכפיל את הכוח שלו כמעט פי 2, וזה נפלא. קיצור, מה שנשאר לי זה רק 4,000 דולר, ומה עוד אפשר להרים כאן? כי כן, הדברים כאן הם נורא כבדים. וואו, הארגז הזה הוא 100,000, אבל מעניין כמה בלונים אני יכולה לשים. כלומר, אני מאוד מקווה שאני כן אוכל להרים אותו לאוויר. אז ככה, 50,000, 55, 64, 64, 67, 69, רגע, 72, אז יש מצב שאנחנו כן עולים? 84? לא. כן, 90! הגענו ל-90! 96! אנשים, כן! כן! וואו, ומיד אחרי זה נפלתי. קיצור, לא, הארגזים האלה הם כבדים מדי. מה קרה? למה נתקעתי בין הבלונים? ויאללה, תירשמו לערוץ מי שעוד לא נרשם. כי רק ביחד אנחנו נוכל להגיע ל-100,000 סאבים. אז יאללה, תוסיפו את הסאב שלכם. חבל שהם כל כך כבדים. וזאת אומרת שאני צריכה להמשיך לחפש דברים אחרים. דברים ששוקלים פחות, למשל כמו הכוכב הזה, כמה הוא שוקל? 15. 15 זה יותר טוב, אבל תכל'ס זה לא כזה רציני, זה בדיוק כמו המשולש הזה, כמו שכבר עלינו איתו. וכן, הוא עכשיו מכניס לי 3,000 כל שנייה, זה נפלא. ורגע, למה אני לא משתמשת בבלונים צהובים? למה קניתי אותם? הם יותר חזקים, הם מרימים יותר משקל. ואגב, זאת אומרת שעכשיו יש סיכוי שאנחנו נוכל לעלות לאוויר גם ארגזים. כי בלון צהוב הוא עוד יותר חזק. תראו, המשקל המקסימלי שלי זה יותר מ-120 נקודות. וואו, אז אני חייבת לרדת למטה. כי אני רוצה להמשיך עם דברים יותר כבדים ולקבל על זה יותר כסף. אבל סתכלו, יש לי כבר 130,000 כמעט עכשיו יהיה. כן, הנה, עכשיו 130,000 דולר, זה נפלא. ואתם יודעים מה זה אומר? בטח אתם יודעים מה זה אומר. זה אומר שעכשיו אנחנו נמשיך לקנות אפגריידים. ואגב, אני רואה שיש לי פה עוד פרס אחד. ואגב, סתכלו, כבר הגענו לגובה של 500. ואנחנו בדרך ל-750. וזאת אומרת שעוד מעט אני הולכת לקבל עוד שני גביעים, נפלא! אז עוד 20 נקודות, אפילו פחות 10 נקודות, והנה, 750. יופי.
טוב אנשים, אני הולכת לפוצץ את הבלון ולרדת למטה, ואגב, יש לי פה גם מצנח, אז בואו נשתמש בו. תסתכלו, נכון, כי אם אני הייתי נופלת למטה בלי המצנח, הייתי פשוט מתרסקת, זה מה שתמיד היה קורה לי. אבל עכשיו עם המצנח אני יורדת לאט לאט, וזה אומר שהנפילה לא הולכת להרוג אותי, אבל תקשיבו, זה לוקח המון זמן לרדת למטה, אז אפשר פשוט ליפול ואחרי זה להשתמש במצנח. לא, בכל זאת נפלתי על האדמה. בסדר, אין בעיה. ואגב, כן, קיבלתי עוד פרס אחד, ובעוד דקה וחצי אני אקבל עוד 30,000 דולר, ובעוד 11 דקות 32 גביעים? נפלא! אז עכשיו יש לי 30 גביעים, מצוין! והסתכלו, בעוד חצי שעה אני אקבל בלון בצורה של קוביה, מעניין עד כמה הוא חזק. וכן, זה השלב שבפעם שעברה התחלנו ממנו, אבל כבר קטן בשבילי. כאן אני מסוגלת להרים כמעט הכל, בקלי קלות. ביי ביי! נתראה מחר, אולי, אם אני חוזרת לפה. וכן, כמו שאתם רואים, הדברים האלה כמעט שלא מכניסים כסף ביחס לכמה כסף אני מרוויחה כאן. אז ככה, כמה שוקל האוטו הזה? כמה? וואו, 2.5 מיליון. לא, זה גדול עליי. ורציתי לנסות את הארגזים האלו, כי כמו שראיתם, עכשיו המשקל המקסימלי שאני מסוגלת להרים לאוויר זה 126-130, משהו כזה. וזה בטוח יותר מהארגז הזה, כי הוא שוקל רק 100. אז ככה 90-97 ועלינו, כן, ועכשיו הוא מכניס לי 10,000 דולר כל שנייה. רגע, עכשיו נזכרתי שרציתי לקנות אפגריידים, אתם רואים איזה באסה, שכחתי עליהם לגמרי. אז אתם יודעים מה, בואו נעלה עד לגובה 250, הנה עלינו כבר, ואחרי זה נרד למטה. יופי, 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 רגע. זה לא הרג אותי? לא, זה לא הרג אותי! אחלה נפילה הייתה! קיצור, יש לי כמעט 500,000 דולר, יש לי עוד פרס אחד? ולמה הם מוסיפים לי 50,000? בהתחלה היה כתוב כאן 32-33, משהו כזה, נכון? נכון? יופי. אז קיבלנו כסף שמגיע לי. אפשר בבקשה לראות מה יש לכם באפגריידים? כן! אז יאללה, מוסיפים בהירות. וואו! והאפגרייד הבא יעלה לי 750, וחבל, תסתכלו, חסר לי 15,000 דולר רק כדי להוסיף כוח לבלון. אז אין בעיה, בואו נעשה אותם בקלי קלות, ממש בצ'יק צ'אק. למשל, נרים את המשולש הזה, כי אם אני לא טועה, הוא שוקל רק 15, כן? נראה לי שכן, כן! והנה, זאת אומרת שאנחנו נעשה 15,000 ממש במיידי. קיצור, אני צריכה 400,000. אז יאללה, תעלו לשמיים, אני צריכה שתעשו כסף בשבילי, כן, זו תוכנית העסקית שלי, והיא 100% עובדת. יאללה, המשולש האחרון, ואמרתי לכם שהתוכנית שלי עובדת. הנה, יש כבר 474,000 דולר, כמעט 500,000 דולר, נפלא. יאללה, קונים את האפגרייד הזה. עכשיו כל בלון מרים משקל של 3,000, וזה נפלא, ובעוד 100,000 אני אוכל להוסיף גם זמן. יאללה, מה אפשר להרים עכשיו? כי להרים ארגזים, כוכבים ומשולשים זה כיף, אבל בטח יש פה דברים יותר מעניינים. תסתכלו, יש כאן כוכבי לכת? ואגב, הם לא נראים גדולים. נראה לי שהם שוקלים פחות מהאוטו הזה שראינו. כן, תסתכלו, כוכב לכת... הוא שוקל 300, אבל לא נראה לי שאני אוכל להרים אותו, אבל בסדר, בואו ננסה. לא סתם קנינו אפגריידים, נכון? 129, כבר 150, כמעט 200. אני כל כך רוצה לעלות יחד עם כוכב הלכת הזה. לא, לא נראה לי שאני אצליח. תראו, זה המקסימום שלי, 220, הבנתי. חבל. וכמה שוקלים לוויינים? כמה? מיליון. לא, זה גדול בשבילי. מה עוד יש לנו כאן? מה זה? מה זה השלוליות הירוקות האלו? 25,000. זה יותר טוב מכוכב. יאללה, תעלה למעלה, יופי. הנה, 4,000 כל שנייה, סבבה, זה בסדר גמור. זאת אומרת שעכשיו אנחנו נוכל להרוויח עוד 100,000. וזאת אומרת שאחרי שאנחנו נעשה את הכסף הזה, אנחנו נוכל גם להוסיף זמן לבלונים. וזאת אומרת שאנחנו נוכל להרים משקל יותר גבוה, כי ככה אני אוכל לשים יותר בלונים בבת אחת. הנה, 260, יופי. אז אני צריכה להוסיף, כן, אני צריכה להוסיף זמן, יופי!
ותראו, אנחנו גם עולים די מהר. וכמעט הגענו לגובה של 500, והנה, כבר הגענו, יופי! אז מה אתם אומרים? כדאי לנו לעלות ל-750? למה לא? יאללה, בואו נעלה. ואגב, מהו הגובה המקסימלי שאפשר להגיע אליו? ותראו, יש לי כבר כמעט 250 אלף דולר. אגב, אולי אפשר לחדש בלון? אולי יש איזשהו בלון? כן, הנה, סגול, יאללה, קניתי. אז עכשיו אני הולכת לשים בלונים סגולים, והם עוד יותר חזקים, הם עוד יותר מהירים, הם עוד יותר עוצמתיים. ותראו, כמעט הגעתי ל-1,000, נפלא, כבר הגעתי ל-1,000. אמרתי לכם, היה שווה לקנות אותם. אני עולה פשוט כמו רקטה, סתכלו, זה מטורף, וואו, וואו. והסתכלו, הגובה הבא יהיה 2,000. ואגב, סתכלו, אני עולה ממש עד לכוכבים. איזה מגניב! ו-100% שאחרי שאני אפול מגובה כזה, אני הולכת להתרסק. וסתכלו, נשאר רק 10,000 נקודות. מה קרה לבלונים? מה קרה לכם? תקשיבו, יש כאן רוח? וסתכלו, הגענו ל-2,000? כן! יופי! עכשיו באמת יש לי 48 גביעים. ויאללה, אני מוכנה לרדת למטה. אני מוכנה. אפשר להוריד אותי? אפשר בבקשה להוריד אותי? כן! כן, כן! עכשיו העיקר... רגע, אבל לא הספקתי ללחוץ על מצנח. רציתי להגיד שעכשיו העיקר להספיק ללחוץ על מצנח. אבל לא הספקתי! זה משום מה מיד זרק אותי לכאן. קיצור, רציתי להפעיל אותו כשאני אתקרב לאדמה. כי אין שום צורך לפתוח אותו כשאתם בחלל. כי זה גבוה מדי. קיצור, יש לי 48 גביעים. עכשיו אני הולכת לקבל עוד 32 גביעים. והנה, כאן יש כניסה לעוד אזור אחד, לאזור חדש, לאזור ממתקים. יאללה, בואו ננסה לפתוח את האזור הזה. כן, הוא עולה 60 ויש לי 80 גביעים. אז אתם רוצים להיכנס? כן, בטח אני רוצה להיכנס. ומה הוא כאילו, גם נמצא בחלל? לא, כאן לא כזה חשוך. ותראו, באמת יש כאן מלא דונצים ומלא מסטיקים. זה מסטיקים, כן? תקשיבו, המסטיקים האלו הם די קלים. כלומר, הם שוקלים 100,000, זה בסדר גמור. ומעניין כמה הם הולכים להכניס לי. גם 10,000 דולר בשנייה אחת? בואו נראה. לא! 600! 25,000? וואו! תקשיבו, אז אני צריכה להעיף את כולם. אני צריכה שיהיה לי עוד יותר כסף. אני צריכה להרוויח כסף. כי אני רוצה להמשיך לקנות אפגרידים. הנה, הוא כבר חזר. איזה באסה שלא הספקתי לשים עליו עוד כמה בלונים. קיצור, אתה תהיה המסטיק הבא שיעלה לשמיים. אתה מוכן? אתה מוכן? בעוד 15,000 נקודות אתה תתחיל לעלות. יאללה, ביי ביי! ביי ביי! הנה, וכמה שוקלים הדונצים האלו? 500! זה יותר גדול ממה שאני מסוגלת להרים כרגע, אבל בסדר, עוד נחזור אליהם. אגב, אפשר להרים גם גדר? כן! אבל היא שוקלת 2,000,000. 2,500,000 יותר מדויק. מה זה? עצים עשויים מגלידה? מגלידה עם סוכריות? וואו, וזה 7,000,000. זה המון. יש פה משהו פחות כבד? וכמה שוקלים הקטנים האלו? גם 100,000, אבל הם קטנים. האלה הרבה יותר גדולים. קיצור, יש לי 1,000,000 דולר, ואם אני רוצה להמשיך להרים דברים כאן, באזור החדש הזה, אני חייבת להמשיך לקנות אפגריידים. ויאללה, בואו שוב פעם נוסיף כוח, כדי שהבלון שלי יהיה עוד יותר חזק. ועכשיו, כל בלון זה 4,000. נפלא. וואו, האפגריד הבא זה 2,500,000. קיצור, אני צריכה כסף. אני שוב פעם צריכה להוסיף מהירות, וגם אני צריכה להוסיף זמן, וכמה שוקלים הדונצים הקטנים האלו? גם 500. תקשיבו, הכל נורא כבד כאן. ומה עם המשולשים? 250, זה קצת יותר טוב, אבל לא בהרבה. יאללה, קופצים על המשולש ועולים יחד איתו, מה אתם אומרים? יש לי תוכנית טובה, נכון? נשאר רק לשים מספיק בלונים כדי שאנחנו נוכל לעלות. ובינתיים זה לא מספיק, אבל נדמה לי שאני מספיק חזקה לזה. כן, הנה, 250, 264, ואני צריכה להמשיך לשים בלונים. כי הסתכלו, 300 זה המשקל המקסימלי שלי, אוקיי, 320, נכון, כי קניתי אפגרייד, אז עכשיו זה 350, ותראו, וואו, אנחנו עושים 45,000 כל שנייה, 45,000 דולר, זה נפלא, זה פשוט נפלא, ותראו, כאן אני עושה עוד יותר גביעים,
בגובה של 250 מטר קיבלתי 3 קווים, ובגובה של 500 אני אקבל עוד 3. קיצור, כאן אנחנו נאסוף קווים ממש מהר. ויש לי כבר מעל מיליון דולר? מתי הספקתי להרוויח אותו? ויאללה, בואו נקנה אפגריידים. לא, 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 שמתי מצנח, הנה, הוצאתי מצנח. יופי, אני לא רוצה למות. אני בטוח לא רוצה למות, כי אני לא רוצה לרוץ בהתחלה עד לפה. אגב, איפה ההתחלה? הנה, היא שם. קיצור, זה רחוק מדי. אז יאללה, יש לי כמעט 2 מיליון דולר, מה אפשר לקנות? אפשר להוסיף בלון ורוד, יאללה, הוספתי. ומה באפגריידים? הוספתי זמן. לא, בינתיים אני לא יכולה להוסיף מהירות, אין בעיה. עוד מעט אנחנו נוכל להוסיף אותה, עוד מעט. והנה, הפעם נשתמש רק בבלונים ורודים. וזאת אומרת שאנחנו נוכל להרים את הקונוס הזה עוד יותר מהר. יאללה, והתחלנו לעלות. כמה זה מכניס לי? עדיין, 40,000, 42,000, נפלא. קיצור, ממשיכים להרוויח כסף, ועכשיו יש לי מספיק כסף כדי לקנות את האפגרייד הזה. כן, נפלא, יופי. אז תראו, מה שנשאר לי זה רק 200,000 דולר, ויאללה, יורדים למטה. כי תכלס, לא רציתי להמשיך לעלות, כי מה שכן רציתי לעשות זה לבדוק פטים. כלומר, לבדוק איך אני קונה אותם. אז איך אני קונה אותם? בטוח לא כאן. אז אולי באמת הייתי צריכה לחזור להתחלה. כן, אפשר כבר להסיר את המצנח הזה. אני כבר לא צריכה אותו. קיצור, בואו נחזור לעולם הראשון, לעולם שהתחלנו ממנו, ושם ננסה לקנות פט. ותכלס, לא הייתי צריכה לחזור להתחלה, כי גם כאן אפשר לקנות פטים. וזה עולה לי בגביעים. והוא עולה 25 גביעים. יאללה, פותחים אותו. פותחים פט, וקיבלתי שמש, ומה היא נותנת לי? וואו! היא מוסיפה עוד יותר כוח לבלון, אז עכשיו הוא יותר חזק פי 5! נפלא! אבל כמה כסף זה הולך להכניס לי, ואילו דברים אנחנו נוכל לעלות לחלל, אנחנו נראה בפרק הבא. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ, וניפגש אתכם ממש בקרוב. ביי ביי!